כבר כמעט שנה. נחשפת מדי שבוע למגוון רחב של טיפולים, של מקרים בתחום של האורתו, וזה מעשיר את הידע המקצועי שלי ומקנה ניסיון רב. המומחים שלנו הם ברמה הכי גבוהה. כל שבוע, כל אחת מהמשתלמות נותנת, יש לה איזה מקרה שהיא מציגה. זה לא רק מעשי, זה גם עיוני. זה מה שהיה חסר לי, ואני מצאתי את זה פה. אני ממש ממליצה על המקום הזה, ואני מאוד שמחה שזכיתי להיות חלק מהצוות המדהים פה.